כולם כאן מצב. בנטד ווינטר. אנחנו משחקים בנבר ווינטר ואני ברמה 50. סתם לא. אני הולך להרוג ברמות שלי. איזה רמה אתה חתיכת הומו דיסלקט אידיוט חרמניאק. טוב, אני מצטער על הרעשים שיהיו לי, אם יהיו לי. נכון. גם אח שלי הגדול אמור לבוא. נכון. אתם יודעים מה אח שלו ביקש ממנו עכשיו, אח שלו הגדול? ביקש ממנו עכשיו עגיל. וואו. טום טום טום. לולי. ריב בזין שלי. קפוץ לי יזונה. סתם. שאני אהיה פנסיון. מתן אתה פה לבד? אני אעלה לי אוזניות. לא. וואי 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 וואי. וואי צמא. יאללה אני כבר בפנים בתוך המפה. יא בן שולה. גם אתה מכיר את הכוסות? מה? גם אתה מכיר את שיר הכוסות? אני לא יודעת הכוסות. חברים שלי ממש יודעים. הנה אני כבר בפנים. אני בפרוטקסטור אנקלייב. Lonely, I'm so lonely. אני איפה שאתה קנית את נו. איפה שקנינו את הקומפניון, את העוזר. קומפניון? לא, קומפניון. שמפניון? שמפניה, ואתה יודעת מה קניתי? נו. קניתי עוד, עוזר. יש לי 4 עוזרים. נייט. אני לא יודע איפה אני. היי. אני כסלש או אין לי מושג איפה אני ברמות שלך. invite to party. הזמנתי אותך, תאשר. אתה בייבון דאונס? מסכן. איך אני חוזר? אני באה אליך. אל תבוא, נחזור. להסתער! להסתער! לא כבר. להסתער! יאללה, אני באה אליך. תחזור אחורה! יא. תחזור אחורה! לסגת! אני רמה 35. איזה רמה אתה? 15. למה לא עליתם אותו היום? שיחקתי עם אותו היום. אני משחק לפעמים לבד, לא כל כך אכפת לי. כי אתה משועמם. זה נכון, אני רוצה להיות משועמם באמת. ואני באה אליך. וואי, יש פעם מתקלל לי בראש. חרא, לא רוצה. לא רוצה. מה? נו, איך אני חוזר אחורה? אני באה אליך, אני באה. זה מראה לי את תודה ארוך. אני עושה עכשיו משימות. בא לזיין אותך. אני בא לזיין אותך מכות. בואי אליי, בן כלב. אני אפוצץ לך את הביצה השמאלית. אני אעשה ממנה מקושקשת. בן זונה שטק. שתקי, בחורה. אמא שלך. אמא שלי באמת בחורה. עולה. כפי שאתם יודעים, נתנו משקף עופר. גם אמא שלך. יוס! אמי, למה תחזיר אותי אחורה? אמי. משהו מחזיר אותי אחורה. אני באה אליך. מתן ההומו.
מתן, אני שומע את השם שלך. אני באה אליך. מסכן מתן. לך בננה מן. בננה מה, איך אתה מעז לדבר ככה אליי? אחי, אני מאחוריך! בסדר. לאן אתה הולך? למר בננה. אני מאחוריך! מתן, לאן אתה הולך, יומו? לפרצ'ין הזה. טוב, ככה אנחנו באותה פארטי, אז יאללה. בוא לפרצ'ין הזה. מה שקרה? מה? בוא לפשעני. איפה אתה? אתה בפרוטקסטור אנקלייב? כי תראה. אתה בייבום דאונס, יומו. הנה, אתה פרוטקסטורס. קוראים לזה פרוטקסטור אנקלייב. בסדר, בוא לשם. זה מניוק. I'm here, fuckers! יש לי לגי. אימא'לה. לא. שיט, השער נפל. רגע. 5, 4, 3, 2, 1. קרס לי, נו. זרקתי. אני הולך על האוויר. למה זה מחזיר אותי אחורה? לא, אשכנג. אחי, לאן אתה הולך? אחריך. אחי, לאן הלכת? שום מקום. עמק, איפה אתה? לאן הלכת לעזאזל? שום מקום. שום מקום, חוץ מזה שאתה 3610 ממני. כן. שום מקום. זה כלום. כלום. זה באמת כלום. תסתכל! מה נסתכל? אתה ממשיך להתרחק ממני. אין לי מקום. אתה יודע כמה אתה? 3,500, וזה מרחיק אותי איכשהו ממך. איך תמות? לאן הלכת? מהנרבר, דקה. זה עצרנו את הסרטון, כי אין לי מקום. עמוק. אתה מבין אותי? סוף סוף. באמת, דיסקונקטד. לאן הלכת לעזאזל? יצאתי! לא, מקודם. אני בחתונה עכשיו. ילדים בנבר. טוב, אני לא יודע מי יצא, אבל אני משדרג את עצמי קצת. מה אתה? אני משדרג את עצמי. זאת אומרת ש... אני הולך להשיג כל מיני דברים חדשים. פאפה דלידנו. אני מוחק מיינקראפט סקייבלוק פרק 2. למה? אבל יש לנו... נכון, פרסמנו אותו כבר. בונים בית. אני מוחק. אופסי. טוב! יוטיוב. דוד ושני.
אני יכול להביא לך טבעת אם בא לך. ניסויים. אתה רוצה אני אביא לך, זה לרמה 12. שלח לי את ה-IP של השרת של נועם. וונדה פנדה? זה לא צריך. מה קשור? מה קשור? מה? מה קשור לשרת של נועם? Smoke dog every day. Smoke dog. Smoke dog every day. רוץ. רוס, לך תמות! עוד צלחת. עוד צלחת. לא בשבת, עוד צלחת. 2 ו-5. צלחת. 2 ו-5. לא. צלחת. מזיין את הדרך שלו. אדם, זין אחר. מזיין, סבתא, מחרבן שערו ומוצא עוד את צלחת. לא בשבת, עוד צלחת. אוקיי, אז זין קטן, והנה, קקי ירוק. שלום לכולם, כאן מתן, ריף ואני נבר. ומתנו הומו. וריף היום מזיין סקינה. חכה שנייה, אני שולח כל מיני טאסק. אני עושה שנייה משהו. זה... סטארט. טוב, אני מוכן. אתה בא? הומו קטן שלי? אדון הומו, נלך לזיין חבר שלו. מה קשור מורנינג? אתה לא עושה את זה טוב. כותבים מורנינג. מה אתה עושה, אידיוט? כותבים את זה ככה. מה? לא עובד לי. טוב, מה אנחנו עושים כאן? ככה עושים את זה, אתה רוצה לראות איך? פאק, מה עשיתי? טוב, עכשיו אני יודע איך לכתוב את זה. מה עשיתי? הצלחתי. עכשיו אתה תראה איך כותבים את זה. מתן.
מתן! ככה עושים את זה! שיר! מתן משתחת בגודל של עוגה. בגודל של עוגת יום הולדת. בן בלט. טוב, אתה מוכן ילדי? חזרנו ילדים? חברים? ככה עושים את זה. די. ככה עושה אומה. כן. אוקיי. מה נעשה? טן טן טננה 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 טן טן. לא ריף, אין לך. טוב, נו, יאללה. אתה פה. לא, אני לא כאן. וואטסאפ. וואטסאפ. ביי בננה מן. היי. זוז. היי, היי. ביי. היי, תעשה לי! תעשה לי! מה לעשות לך? קשה לי. מתן? ריף תענה, יש לך טלפון. עד לפה. מתן, תעצור את הסרטון. דחוף! עצרתי. אז רגע תשתוק. טוב. הלו. בסדר. תגובות שאין לו הרבה כסף. תכתבו בתגובות שאין לו הרבה כסף. מה? אמא שלי עכשיו מסכימה שאני יכול לשחק איתך. עכשיו היא מכירה אותך עוד יותר. סיפרתי לה שאתה בגיל שלי. נו. כיף מאוד. איזה בגיל שלך? אני בכיתה ה'. אתה יודע מה אני... מה? כלום. אתה יודע למה אני מתכוון בשותה מים, נכון? שאתה מה? אני שותה עכשיו XL. אני עכשיו שותה XL. ואני שותה אלכוהול. כלום.
וודקה, וויסקי. איזה כיף לשתות אקסל. הלוואי תחנק מזה. יאללה, שתוק. לאן אתה הולך? משעמם לי. בא לך לעשות משימה? של לא יודע, נחפש משימה. או שאני שותה אקסל, זה מרגיש כאילו אני מעשן. את מעשן בגיל צעיר? טוב, אז לאן? בוא אחריי. הבננה מן. נו בוא, בסדר. קלי בננה מן. לאן הולכים? טוב. לפה. מה זה לפה? דבר. איך קוראים לזה? טאוור דיסטריט. כן, טאוור דיסטריט. נחכה לך שם. למה טאוור דיסטריט? למה אתה מתנתק? למה אתה מתנתק? שנייה בחברים. בוא נראה מה יש לו לעשות. מתן, תסתכל בצ'אט. של בסקאי? של לא, של מה? של נו. מה מתן גו? מתן, חכה. fuck yourself. בוא רגע. בוא אחריי. בוא תלך לכאן, ללוח מודעות. נו. אוקיי, תיכנס למשימה שקוראים לה Accusing in the Black Lake. אתה רואה? אתה רואה שם? תלחץ על זה. ותלחץ Accept. יאללה, עכשיו בוא נעשה את המשימה הזאת. יאללה, בוא איתי. זה בסדר? מי? מה קשור המשימה?
בפרוטקטור זה אנקלייב. צריכים לדבר עם מישהו. אנקלייב. המפה הראשונה! חכי לך שעה. גבינה. מה? גבינה. אתה לא מכיר את הגבינות המשולשות? לא משנה, בוא. מה חם? מה חם? אתה אוכל פופקורן? אני הולך. איפה אתה? עכשיו באת. אתה רואה את השם שלי? אתה רואה אותי? אז בוא. בוא, נו, לפני שתאבד אותי. שלוף חרבות, אני חושב שצריך לשלוף. יאללה, בוא. בסדר, אתה אוכל, אז בוא כבר. טוב, יאן סטריט How do you know my name? רגע, שנייה. I mean, מה? וזה... מתן, בוא אליי. לא משנה. בוא. אני בענו. תלחץ O. Friends. אתה רואה את השם שלי? כן? מקש ימני. מקש ימני זה move to map instance. למה? איפה אתה? אני עדיין לא רואה את השם שלך. הנה אתה, יופי. בוא. בוא נזמין אנשים אל ה... invite to party. invite to party. invite to party. invite to party. אני רוצה להוסיף עוד אנשים לגילד שלנו. לפארטי שלנו, ואחרי זה אנחנו נעשה אותם בגילד. invite party. כן. לא, אין אף אחד מצטרף. טוב.
זה כותב שאתה לא בגילד, אבל אני לא יכול... אתה יכול אולי ליצור גילד רגע? בוא. מתן. תסתכל על האיש הזה עם האיש הזה. האיש הזה עם המשולש. אוקיי. כתוב לך, הוא אומר לך, are you looking to register a new guild? ואז תלחץ 1. תלחץ... מתן. Are you looking to register a new guild? ולחצת? New guild. לחצת? לא. אל תלחץ על new guild. על new guild. אחרי זה, יש לך אפשרות ללחוץ למטה על אוקיי? מתן. יש לך אפשרות... איך? זה יכול להיות? בוא נחפש גילד. נחפש גילד לי ולך. טוב. בוא, מצאתי לנו גילד. קוראים לגילד. רגע. דבן. לא, רגע, אני אעשה משהו אחר שאני אנגלית. הנה מצאתי. לא, אי אפשר. אני רוצה לפתוח גיימינג קילרס קלאב. גילד. אבל אי אפשר. מה, פתחת? אני אומר לך שאני לא יכול. אני אומר לך שאני לא יכול לפתוח גילד. אני לא יכול לפתוח... הגילד הזה זה כמו קלאן. אני לא יכול לפתוח קלאן. הבנת? לא יודע. בוא נחפש לנו משהו. חפש את של... הנה, אוברלואוד גיימינג. אוברלואוד גיימינג. אם אתן לך את ה... ביי.